אני עומד כאן בבאר שבע ורואה את כולכם, סטודנטים, תושבי הדרום וחברינו מתל אביב ומהצפון, כדי להגיד אמירה ברורה, המחאה היא של כולם בכל הארץ. אצלנו בדימונה יש קור גרעיני, אבל האנרגיה שמחולל המחאה הזו היא גדולה יותר מכל קור גרעיני אחר. זו האנרגיה של העם, זו האנרגיה שתוביל לשינוי סדרי עדיפויות. אנחנו עובדים מכל רחבי הארץ בסונול. אנחנו התאגדנו לפני שנה וחצי, וכשהחלטתי להקים ועד עובדים בחברה, אז מהר מאוד למחרת בבוקר הגיעו מיד כל מכתבי הפיטורים, ומיד פוטרנו מהעבודה, הושפענו, הביאו לנו משטרה כדי להוציא אותנו מהתחנות, אבל ניצחנו.